פרק כ. ובן הדד מלך ארם קבץ את כל חילו, ו32 מלך איתו וסוס ורכב. ויעל ויצר על שומרון ויילחם בה. וישלח מלאכים אל אחאב מלך ישראל העירה, ויאמר לו, כה אמר בן הדד, כספך וזהבך לי הוא, ונשיך ובניך הטובים לי הם. ויען מלך ישראל ויאמר, כדברך אדוני המלך, לך אני וכל אשר לי. וישובו המלאכים ויאמרו, כה אמר בן הדד לאמור, כי שלחתי אליך לאמור, כספך וזהבך ונשיך ובניך לי תיתן. כי אם כעת מחר אשלח את עבדי אליך, וחיפשו את ביתך ואת בתי עבדיך, והיה כל מחמד עיניך ישימו בידם ולקחו. ויקרא מלך ישראל לכל זקני הארץ, ויאמר, דעו נא וראו, כי רעה זה מבקש, כי שלח אלי לנשי ולבני ולכספי ולזהבי, ולא מנעתי ממנו. ויאמרו אליו כל הזקנים וכל העם, אל תשמע ולא תובע. ויאמר למלאכי בן הדד, אמרו לאדוני המלך, כל אשר שלחת אל עבדך וראשונה אעשה, והדבר הזה לא אוכל לעשות. וילכו המלאכים וישיבוהו דבר. וישלח אליו בן הדד, ויאמר, כה יעשון לי אלוהים וכה יוסיפו, אם יספוק עפר שומרון לשעלים לכל העם אשר ברגלי. ויען מלך ישראל ויאמר, דברו, אל יתהלל חוגר כמפתח. ויהי כשמוע את הדבר הזה, והוא שותה, הוא והמלכים בסוכות, ויאמר אל עבדיו, שימו, וישימו על העיר. והנה נביא אחד ניגש אל אחאב מלך ישראל ויאמר, כה אמר אדוני, הראית את כל ההמון הגדול הזה? הנני נותנו בידך היום, וידעת כי אני אדוני. ויאמר אחאב, במי? ויאמר, כה אמר אדוני, בנערי שרי המדינות. ויאמר, מי יאסור המלחמה? ויאמר, אתה. ויפקוד את נערי שרי המדינות, ויהיו 232, ואחריהם פקד את כל העם, כל בני ישראל 7,000. ויצאו בצהריים, ובן הדד שותה שיכור בסוכות, הוא והמלכים 32 מלך עוזר אותו. ויצאו נערי שרי המדינות בראשונה, וישלח בן הדד, ויגידו לו לאמור, אנשים יצאו משומרון. ויאמר, אם לשלום יצאו תפסום חיים, ואם למלחמה יצאו חיים תפסום. ואלה יצאו מן העיר נערי שרי המדינות, והחיל אשר אחריהם. ויכו איש אישו, וינוסו ארם, ויירדפם ישראל, וימלט בן הדד מלך ארם על סוס ופרשים. ויצא מלך ישראל, ויח את הסוס ואת הרכב, והיכה בארם מכה גדולה. ויגש הנביא אל מלך ישראל, ויאמר לו, לך התחזק, ודע וראה את אשר תעשה, כי לתשובת השנה מלך ארם עולה עליך. ועבדי מלך ארם אמרו אליו,
אלוהי הרים אלוהיהם, על כן חזקו ממנו, ואולם נלחם איתם במישור, אם לא נחזק מהם. ואת הדבר הזה עשה, הסר המלכים איש ממקומו, ושים פחות תחתיהם, ואתה תמנה לך חיל כחיל הנופל מאותך, וסוס כסוס ורכב כרכב, ונלחמה אותם במישור, אם לא נחזק מהם, וישמע לקולם, ויעש כן. ויהי לתשובת השנה, ויפקוד בן הדד את ארם, ויעל אפקה למלחמה עם ישראל. ובני ישראל הוט פקדו וכל כלו, וילכו לקראתם, ויחנו בני ישראל נגדם, כשני חשיפי עזים, וארם מילאו את הארץ. ויגש איש האלוהים ויאמר אל מלך ישראל, ויאמר, כה אמר אדוני, יען אשר אמרו ארם, אלוהי הרים אדוני, ולא אלוהי עמקים הוא, ונתתי את כל ההמון הגדול הזה בידיך, וידעתם כי אני אדוני. ויחנו אלה נוכח אלה שבעת ימים, ויהי ביום השביעי, ותקרב המלחמה, ויכו בני ישראל את ארם 100,000 רגלי ביום אחד. וינוסו הנותרים אפקה אל העיר, ותיפול החומה על 27,000 איש הנותרים, ובן הדד נס, ויבוא אל העיר חדר בחדר. ויאמרו אליו עבדיו, הננה שמענו, כי מלכי בית ישראל, כי מלכי חסד הם, נשים אנה שקים במותנינו, וחבלים בראשנו, ונצא אל מלך ישראל, אולי יחיה את נפשך. ויחגרו שקים במותניהם, וחבלים בראשיהם, ויבואו אל מלך ישראל, ויאמרו, עבדך בן הדד אמר, תחינה נפשי, ויאמר, העודנו חי, אחי הוא. והאנשים ינחשו וימהרו ויחלטו הממנו ויאמרו אחיך בן הדד, ויאמר בואו כחוהו, ויצא אליו בן הדד ויעלהו על המרכבה. ויאמר אליו, הערים אשר לקח אבי מאת אביך אשיב, וחוצות תשים לך ודמשק כאשר שם אבי בשומרון, ואני בברית אשלחך, ויכרות לו ברית וישלחהו. ואיש אחד מבני הנביאים אמר אל רעהו, בדבר אדוני הקנינה, וימאן האיש להקותו. ויאמר לו, יען אשר לא שמעת בקול אדוני, הנך הולך מאיתי, והיקך האריה, וילך מאצלו, וימצאהו האריה, ויקהו. וימצא איש אחר, ויאמר, הכה נינה, ויקהו האיש, הכה ופצוע. וילך הנביא, ויעמוד למלך אל הדרך, ויתחפש באפר על עיניו. ויהי המלך עובר, והוא צעק אל המלך ויאמר, עבדך יצא בקרב המלחמה, והנה איש שר, ויבא אלי איש, ויאמר, שמור את האיש הזה, אם ייפקד, ייפקד, והייתה נפשך תחת נפשו, או חיכר כסף תשקול. ויהי עבדך, עושה הנה והנה והוא איננו, ויאמר אליו מלך ישראל, כן משפטיך אתה חרצת. וימהר ויסר את האפר מעלה עיניו, ויקר אותו מלך ישראל, כי מהנביאים הוא,
ויאמר אליו, כה אמר אדוני, יעם שילחת את איש חרמי מיד, והייתה נפשך תחת נפשו, ועמך תחת עמו. וילך מלך ישראל על ביתו שר וזעף, ויבוא שומרונה.